להלכות שופר. זה פנה אליי איזשהו רב חשוב תימני, והוא רצה להכניס את כל האשכנזים בסיפור עכשיו. אתם יודעים שהתימנים הם היהודים האמיתיים. אז הוא רצה להכניס את כל המנהג של חב"ד ואת כל המנהג של זה באיזושהי שאלה, ואני הייתי צריך לחלץ את מותניי כדי להציל אותנו. אבל זה אני אומר רק בבדיח אותה. מה היה הרעיון? אנחנו יודעים שתקיעת שופר יש לנו הבדלים בגדול, איזה קול יש הכי הרבה הבדלים בין העדות? באיזה קול? בתרועה יש הכי הרבה הבדלים בין העדות השונות. אז אני אגיד לכם, בגדול זה שלוש שיטות, דרך זה. יש את מה שאנחנו מכירים, הטו-טו-טו-טו-טו, זה שלנו, תורמיתין, בלשון של הראשונים, רש"י, האשכנזים, מה זה, וחלק מהספרדים. יש את הבבלים, שאצלהם זה היה לו-לו-לו-לו-לו-לו-לו, הם היו עושים עם הלשון לו-לו-לו-לו-לו, כזה. ויש את התימנים ואת האשכנזים. אצל האשכנזים אני מתכוון, האשכנזים האלה שבאו מגרמניה. היקס, שזה כולל גם החתם סופר נהג ככה, גם רבי נתן אדלר נהג ככה, שהם עושים לא, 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 אלא כן. אז עכשיו זה שלושת הקולות. עכשיו, כשאתה מעיין בראשונים טוב, אתה מגלה לפחות את ההו-הו-הו של התימנים. ואת הטורמיטין שלנו, אתה בטוח מוצא לזה מקורות ישירים. מפורש, כאילו, בהלכה. אם אתם רוצים סתם דוגמה, אני אביא לכם סידור של רבי סעדיה גאון. הוא כותב, תרועה קול רועד. הוא לא אומר שזה קולות נפרדים, הוא קורא לזה קול רועד. דוגמה נוספת, הרמב"ן בדרשה, קול אחד ממש מרועה. כאילו, תרועה זה קול אחד ממש, רק שרעוע, קול רעוע. הריטב"א, תרועה מקולות מחוברים. לא קולות נפרדים, טו-טו-טו-טו-טו, זה קולות נפרדים. אצלהם זה קול אחד. עכשיו, אצלהם גם כן, יש, אני זוכר בתור ילד, שהיו כאלה שמנענעים את השופר כדי להגיע לזה, להגיע לרעדה הזאת, זה לא תקין מבחינה הלכתית. צריך להוציא את הקול. המומחים יודעים להוציא את הקול מבפנים באופן של ואלה שפחות מומחים עושים את זה עם הפה. הם עושים את זה עם הפה, את הרעדה הזאת. ואז בא אליי חכם תימני, הוא אומר לי, אתם תמיד ידעתם שאתם זה, אבל אני אספר לך עכשיו שאתם בעיה. אמר לי, מה הבעיה? אומר, אני התפללתי פעם בבית כנסת אשכנזי, והיה שם בעל תוקע צדיק, ומרוב שהוא היה בדוויקוס של התקיע שויפור, אז הוא קצת רעד לו הגוף, הידיים שלו רעדו, וכל הגוף שלו רעד. ואז אני הקשבתי ואני שמעתי תרועה תימנית, אבל לא שמעתי אותה בתרועה, שמעתי אותה בתקיעה. אז הוא רצה לשים את כולנו על טוסטוס אחד לכיוון צנעה, שאנחנו נשמע שם רק תקיעת שופר. כאילו, מה הוא רוצה בעצם? מה הטענה שלו? טענה חזקה. הוא אומר, אם על פי הלכה יוצאים ידי חובה, וזה נקרא תרועה, יש שיטה כזאת בראשונים, המקור של זה ירושלמיות, אז יש כזו שיטה, אז ברגע שהבעל תוקע, הוא תוקע ויש לו רעדה, אז הוא עשה תרועה. אז מה, אז איזה... אז הוא, אותו בעל תוקע, קשיש, שהיה, מה... אז קודם כל, את הבעל תוקע, הקשיש, הבנתם? אני עוד רגע. אתם שמעתם את הבעל תוקע, הקשיש? הבנתם? עכשיו, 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 אני אעשה לכם בעל תוקע, לא קשיש. זה לא משטרה של ארצות הברית. זה לפעמים שזה עולה ויורד. יש לו עליות וירידות, וזה קורה לא רק לבעלי תקיעה קשישים, זה תלוי בשופר, זה תלוי בצורת החור שלו, זה תלוי גם ב... זה תלוי כמה עוגות הבעל תוקע לך לפני התקיעה, אומר במרכאות. זה תלוי בכמה וכמה גורמים. אז מה עושים? אז אני...
אני טענתי שהשאלה לא מתחילה. ואני אגיד לכם למה. יש פוסקים שטוענים שהתרועה היא הטו-טו-טו-טו-טו-טו. ויש פוסקים שהתרועה זה הו-הו-הו. אם אני החלטתי שעכשיו אני הולך לפי הפוסקים האלה, אז עכשיו אני במסלול הזה. כשאני במסלול הזה, אל תערבב לי שני דברים. אל תערבב. כדי שאני אשכנע אתכם, אני אשאל אתכם שאלה, אתם מניחים תפילין רבינו תם? מניחים? כן. האם ניתן להניח תפילין רבינו תם עד זמן רבינו תם לילה? זמן רבינו תם זה עוד שעה אחרי צאת הכוכבים שלנו, של הגאונים. האם אפשר לעשות... לחומרה, אי אפשר לכולם. התשובה היא, אנחנו פסקנו כמו רבינו תם שצריך לחומרה להניח תפילין של רבינו תם, ולא פסקנו כמו רבינו תם בעניין ההוא. אז בן אדם שיחבר בין שני הדברים האלה, זה לא קיים. אותו דבר לענייננו, כשפסקת שהתרועה זה תורמיטין, אז זה תורמיטין ולא הו-הו-הו-הו. זהו. זה באתי להגיד. אז היא תקיעה. אומרת הגמרא במסכת ראש השנה, כל הקולות כשרים בשופר. החזון איש הפריע לו, השאלה של אותו רב תימני הפריע לו, ואצלו גם היה עליות וירידות בשופר. אז הוא פירש בגמרא כל הקולות כשרים בשופר, גם קול עולה ויורד. ככה הוא פירש. אני לא מסכים עם הפירוש של החזון איש. למה אני לא מסכים? כי אני לא נותן פירושים משלי. אני מסתכל מה אומר רש"י, אני מסתכל מה אומרת הגמרא. הגמרא אומרת כל הקולות כשרים בשופר, אפילו קול עבה, אפילו קול דק, ואפילו קול יבש. אני אומר את הלשון של פירוש רש"י, יבש. מה זה יבש? קול צרוד. אבל כל הדוגמאות שהביאה הגמרא מדובר בקולות אחידים. קול... טו... כל אחד מהקולות הללו היה אחיד. זה היה עד הסוף. אז לכן להביא ראיה מדברי הגמרא על עלייה וירידה זה לא נכון. היה יהודי גאוני בירושלים, קראו לו המהר"ל דיסקין, רבי יהושע לייב דיסקין. יש בית יתומים דיסקין על שמו. אז הוא באמת היה מקפיד בזה מאוד בבית המדרש שלו, שבעליות וירידות שיתקעו עוד הפעם, היו חוזרים. אבל אני חושב שכל מה שעשה המהר"ל דיסקין זה רק עניין של לכתחילה שבלכתחילה. ואני אסביר לכם למה. מכיוון שתחשבו רגע, אותם התימנים שיקחו את השופר וינענעו את השופר כדי לעשות כל רעדה. מה אומר להם הרב רצאבי? מה אומרים להם כל הפוסקים? מה אומר להם הרב שטרנבוך, אפילו אשכנזי? מה הם אומרים להם? אומרים להם, זה נקרא שינוי חיצוני. תרועה זה יבבה, זה משהו שיוצא מבפנים, זה משהו שיוצא מבפנים. לא יכול להיות שנענוע השופר יקבע את זה, זה משהו פנימי שהוא קשור באיזשהו מקום לתחושות הלב והיציאה שלהם מהפה. אז אני אומר אותו דבר בסיפור הזה. כשיש לך בן אדם שהידיים שלו רועדות, והגוף שלו רועד, והשפתיים שלו רועדות, ובגלל זה יוצא לו הו-הו-הו-הו, זה עדיין לא האוויר הפנימי שעשה את זה. בנוסף, הוא גם לא התכוון לעשות את זה. אז תימני, לא, אפילו תימני, לא יצא ידי תקיעה רועדת כזאת, הוא לא יצא בידי חובת תרועה, כי התוקע לא התכוון פה לתרועה בכלל. והתוקע גם כן לשא את התרועה חיצונית, היא רעדה חיצונית, היא לא פנימית. לכן, לעניות דעתי, מי שרוצה להיעדר, שיהיה לו קולות חלקים ואיך אומרים, צחורים כאלה ונקיים כאלה, תבוא עליו ברכה. אבל להגיד שאם אנחנו עשינו את הקול עולה ויורד, זה צריך לחזור, זה לא נכון. זה הנושא הזה, הרב?